Check, check, one, two. מה שעשית עם התזמורת הקטנה, לקחת שירים ישנים שלך ופחות או יותר התחלת אותם מאפס. זאת אומרת, זה לא רק לאבד את השירים מחדש, זה ממש בנית אותם שלב שלב. שאלה אם כשחזרת אליהם בצורה התחלתית שכזו, צפו בך גם זיכרונות מהימים שהשירים האלה נכתבו והתקופות שהם ייצגו עבורך. היא תנועה קלה פורס. השירים חיים איתי לאורך השנים. אתה יודע, גם שירים שיצאו לפני 10 שנים חיים איתי. בהופעות, הוא נוגע בענוק של נוער שוליים, שהוא השיר הכי ישן שאנחנו מבצעים בתזמורת, אז גם בו נגעתי בשנים האחרונות. אני חייב להגיד שכשיצא הענוג עכשיו, דווקא זה כן עורר, היה לי פתאום, כי פתאום היו כל מיני פריוויואים בעיתונים, באתרי אינטרנט של נוער שוליים, פה קצת כאילו צף איזשהו משהו, ועבור איזה היה סגירת מעגל נחמדה כזאת, כי בעצם בנוער שוליים לא שרתי, ניגנתי וכתבתי. והתחלתי לשיר די הרבה אחרי נוער שוליים, זאת אומרת. אז כן היה לי פה איזשהו אלמנט של סגירת מעגל, וגם התחושה הזאת שזה נורא חידד את זה שהזמן עובר נורא מהר. כן. זה לא נראה לי כמו לפני 20 שנה. כן. זה ממש לא מרגיש ככה. כמה ענוג במתפוררת האימה. אתה יודע, בשנים האחרונות היה גל אדיר של איחודים, במיוחד ללהקות משנות ה-80 וה-90, שיצאו לסיבובי הופעות וחזרו אחרי הרבה שנים לבמה, ואני חושב שנוער שוליים, תקן אותי אם אני טועה, זו הלהקה היחידה שעדיין לא התאחדה, לא עשתה את הצעד הזה כמו הרבה מחברותיה. אחרי שנוער התפרקו, נוער שוליים, לפחות בתחושה שלי, אוקיי, בכמה שנים שאחרי, היו סוג של כאילו להקת פופ לא רצינית. אוקיי, כאילו נתפסו כדבר, לא... כאילו הרגשתי איזשהו מאמץ להוכיח שאני כביכול מוזיקאי רציני. שאני באתי מנוער שוליים, וזה... כאילו היה רמת גבה שפתאום אני מנגן עם יעוד בנה, איזשהו... כל מיני דברים כאלה שלא הבנתי כל כך. ובשנים האחרונות נוער פתאום נהיה איזה, אתה יודע, משהו, נוער שוליים, וקודם כל זה מעניין להסתכל על זה, איך בלי שאתה עושה כלום, הדברים משתנים, דברים, אנשים חושבים עליך ככה, זה קודם כל מעניין להסתכל על זה. דבר שני, נוער שוליים זה להרכב שהקמנו אותו כשהיינו בני 16, אוקיי? עכשיו, האלבום הראשון הוצאנו כשהיינו בני 19, תחשוב איזה ילדים, ההצלחה הגדולה הזאת, הנוער, היינו בני, ממש השתחררתי מהצבא, 21, זהו, התפרקנו, ואז... נוצר מצב שאנשים התפזרו נורא מהר לכל מיני דברים אחרים. עכשיו, זה עלה לא פעם אחת ולא פעם מן הסתם. הצעות גם קונקרטיות מאוד של לעשות איחוד של נוער שוליים. אבל אף פעם זה לא היה מספיק כדאי, לא רק כלכלית. זאת אומרת, היו סיטואציות שכלכלית כביכול היה כדאי. כן, וואלה, 3 חודשים, אתה חוזר 20 שנה אחורה, אתה שם משהו בחשבון בנק, זה בסדר. כולנו היום בעידן שאנחנו מבינים שזה סבבה. פרקטית, זה קצת מוזר. לנצח טוב לי שאת כאן. לנצח טוב לי שאת כאן. אתה יכול להסביר קצת כשאתה בבית, איך אתה כותב, מאיפה מגיעה לך השראה? אני חושב שבגלל שאני אני מוזיקאי שהרבה מהעיסוק שלו קשור להפקה. מן הסתם. ואני, הצבעים מאוד מאוד מושכים אותי. הצבעים ומה שהמוזיקה, זאת אומרת, אני כותב דווקא לתוך איזשהו קונספט מסוים, לתוך גישה מסוימת, לתוך תפיסה מסוימת של הלך רוח. אז נגיד עכשיו שאני כותב את האלבום הבא, בעצם אני על סף לסיים את הכתיבה של האלבום הבא, לא של התזמורת שיוצא עכשיו, אלא... עוד אחד. כן, מה שאני נכנס להקליט בקרוב, אז... אז די היה ברור לי בהתחלה מה אני רוצה, וכתבתי לתוך הדבר הזה. להפליג ולגלוש, לתק לראש, לרוץ חופשי. באינטרנט או עלי בודד, אם תבקשי. ו-
וכשקהל יגיע להופעות וישמע את השירים האלה עם התזמורת הקטנה מההתחלה בעצם, מה החוויה הראשונית שהוא יעבור? אני חושב שהצבעים נורא נורא אחרים, זאת אומרת, הם שמעו משהו שהם לא רגילים לשמוע. הם לא שמעו דבר כזה. זה לא שהצבעים זרים להם לגמרי, זה צבעים שהם מכירים מכל מיני דברים אחרים, זה לא, אתה יודע, זה לא משהו שלא שמענו. אבל זה מעין מרק שלא טעמנו. כאילו, אנחנו מכירים את הגזר, אנחנו מכירים את התפוח אדמה, מכירים את הפטרוזיליה וזה, אבל ביחד יש לזה טעם חדש. וזה משהו מאוד מעורר בעיניי לאנשים, כאילו, שהם מכירים את המצרכים, אבל הטעם של זה הוא אחר לגמרי.